אמרתי שלפי מה שאני לא יכול לראות, אני אגיד את זה רק בבורות. בבורות. לפי מה שבעל שם זה אומר, שכל מקום שיש 9, יש 10, למה? שהשם הוא המצרף, למה? כמו 60 ריבו, 20 מצרים, 60 ריבו, כ-600 אלף. מה זה כ-600? חז"ל אומרים, חסר אחד השם. השם הוא המצרף. הקימיה של ישראל, מספר, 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 צריך לסגור אותו. לסגור את המספר השם, כמו לסגור את המספר. המספר של התשע זה מגיע עד המספר של ישראל. 10 סוגר זה לאחד. יכול לסגור את הרבים לאחד. השם, השם הוא עשירי, הוא נקרא עשירי, עשירי יהיה קודש. כמו יום כיפור, מה זה יום כיפור? 9, 9, 9, יום כיפור השם. יום כיפור זה השם. יום כיפור, עשירי יהיה קודש, עשירי יהיה קודש. אז העשירי הוא סוגר, וזה נקרא בני ישראל, מה זה בני ישראל? בני ישראל זה שם בן. שם בן זה 9 אותיות, והשם הוא סוגר את העשירי זה השם. אז עכשיו זה אומרים צנטר, צנטר, מה זה צנטר? השם סוגר עכשיו את המניין, זה לא רק הכוונה השם במשלים מניין, יש 9, אני 10, מה עשית את הרוב? רוב גדול עשית, אני משלים, לא רק, זה לא... זה איכות, מה זה איכות? אתה עשית את שלך, אתה מעשה את האופסה. הולך לבית כנסת, נכנס, יוצא, מביא תפילין, מביא אנשים, משתדל מה שאתה יכול לעשות. קם בבוקר מוקדם, וזה קשה לקום, מתגבר על עשר הרע, שזה קשה מאוד להתגבר עליו. ועושה ועושה, אבל מי עכשיו יגרום את החשמל של התפילה? מי יעשה את הצנתור, צנתור? ותאר ליבנו לעבדך באמת שלא יסתימו אותי ירוץ הכל, זה השם. מה זה השם? השם זה הסיבור. הסיבור. אתה צוק עם צנטר, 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 צנטר. צנטור. אתה עושה לנו צנטור, צנטור, זה הסיבור. צוקים, אומרים צנטר, צוקים לשם. אתה הסיבור שלנו. תאר ליבנו לעבדך באמת, זה הצנטור שלך, אמן שאני רוצה.